היום אנחנו נדבר על למה כל כך קשה למצוא זוגיות טובה בעידן המודרני שלנו ולמה זה כל כך חשוב. יש לנו מלא אפליקציות ואתרי היכרויות שמציעים אינסוף אפשרויות. ולמרות כל זה, הרבה מאיתנו מוצאים את עצמנו מתקשים למצוא זוגיות יציבה ומשמעותית. אז יש לזה כמה סיבות שנדבר עליהן בהמשך הסרטון. לפני הכל, למה כל כך חשוב למצוא זוגיות טובה? זוגיות טובה תורמת לבריאות הנפשית והפיזית שלנו, משפרת את איכות החיים שלנו, וכמובן מספקת תחושת ביטחון ותמיכה רגשית. כי כשיש לנו זוגיות טובה, אנחנו מרגישים אהובים ומוערכים, וזה עוזר לנו להתמודד עם כל האתגרים שיהיו לנו במהלך החיים. הסיבה הראשונה היא עומס המידע ויותר מדי אפשרויות, פרדוקס הבחירה. כמות האופציות האינסופיות באפליקציות ובאתרי היכרויות גורמת לקושי בבחירה. יש לנו כל כך הרבה אפשרויות, זה גורם לנו להתלבט ולהיות פחות בטוחים בהחלטות שלנו. אנחנו מתחילים לחשוב שאולי יש מישהו או מישהי יותר טוב, יותר טובה מעבר לפינה, ובמקום להתחייב למישהו אחד שאנחנו כבר מכירים, אנחנו פשוט ממשיכים לחפש. זה בעצם יוצר מצב שבו אנחנו לא נותנים צ'אנס אמיתי לאף אחד, ותמיד מרגישים חסרי סיפוק. במקום להתרכז בבניית קשר אמיתי, אנחנו מתפזרים בין יותר מדי אפשרויות. הסיבה השנייה היא שינוי בערכים ובציפיות בזוגיות. פעם הציפיות מזוגיות היו יותר פשוטות. אנשים חיפשו מישהו להקים איתו משפחה, לחיות ביחד ולתמוך אחד בשני. היום הציפיות הרבה יותר גבוהות ומורכבות. אנחנו מצפים שהבן או בת הזוג שלנו יהיו גם החברים הכי טובים שלנו, גם שותפים כלכליים, גם מישהו שיהיה לנו כיף איתו, וגם שיתמוך בנו רגשית בכל רגע. בנוסף לזה, המדיה החברתית והסרטים מציבים לנו מודלים לא מציאותיים של זוגיות מושלמת, מה שגורם לנו לצפות לדברים שהם לפעמים בלתי אפשריים. כל הציפיות האלה יוצרות הרבה לחץ על הזוגיות, ויכולות לגרום לאכזבה ולתחושת חוסר סיפוק, כשאנחנו מגלים שהמציאות לא תמיד מתאימה לפנטזיות שלנו. זה גם יכול להקשות עלינו למצוא ולשמור על זוגיות טובה, כי אנחנו מחפשים משהו שאולי לא לגמרי מציאותי. הסיבה השלישית היא לחץ חברתי ורשתות חברתיות. תראו, ברשתות החברתיות אנחנו רואים הרבה פוסטים ותמונות של זוגות שנראים מאושרים ומושלמים. הם כל הזמן מעלים תמונות של ארוחות רומנטיות, מתנות מפוארות, ובסוף זה יוצר אצלנו תמונה שלפיה זוגיות אמורה להיות תמיד זוהרת ומלאת ריגושים, שזה לא באמת נכון. אבל מה שאנחנו לא רואים זה את הרגעים הפחות נוצצים, את המריבות, הקשיים והימים הפחות טובים שלהם. זה בעצם יוצר אצלנו ציפיות לא מציאותיות, כי אנחנו מתחילים לחשוב שאם הזוגיות שלנו לא נראית ככה כל הזמן, אז משהו לא בסדר. הלחץ להראות שגם אנחנו חיים את החיים המושלמים, יכול לגרום לנו להשקיע יותר במראה החיצוני של הזוגיות שלנו, מאשר בתוכן האמיתי שלה. אנחנו מתמקדים בלתעד את הרגעים המושלמים, במקום לחוות אותם באמת בעצמנו. כל זה יוצר לחץ ומתח שיכולים לפגוע בזוגיות שלנו. אנחנו צריכים לזכור שהרשתות החברתיות מראות רק חלק קטן מהמציאות, ושכל זוגיות יש לה גם רגעים קשים וזה לגמרי נורמלי. קבלו 3 פתרונות אפשריים לבעיות שדיברנו עליהם עד עכשיו. קודם כל, צמצום כמות האפשרויות. כדי להתמודד עם פרדוקס הבחירה ולצמצם את הלחץ הנובע מכמות האפשרויות האינסופיות באפליקציות ובאתרי ההיכרויות, נסו להגביל את מספר ההתאמות שאתם בוחנים בבת אחת. במקום להחליק ימינה על עשרות אנשים ביום, תנו צ'אנס לכמה בודדים ותנסו להכיר אותם לעומק לפני שאתם ממשיכים הלאה. זה יעזור לכם להתמקד ולהשקיע בקשרים משמעותיים יותר. 2. זה הצבת ציפיות מציאותיות. כדי להתמודד עם הציפיות הלא מציאותיות מזוגיות בעידן המודרני, חשוב להיות מודעים לכך שזוגיות מושלמת פשוט לא קיימת. תדברו עם בני הזוג שלכם על הציפיות שלכם ותשאפו להיות כנים ופתוחים לגבי מה שבאמת חשוב לכם. תזכרו שכל זוגיות כוללת גם רגעים קשים וזה פשוט חלק מהחיים. 3. תפחיתו בזמן השימוש שלכם ברשתות חברתיות. כדי להפחית את הלחץ והציפיות הלא מציאותיות שיוצרות הרשתות החברתיות, כדאי לכם להגביל את זמן השימוש בהן ולהתמקד בחיים האמיתיים. נסו לא להשוות את עצמכם כל הזמן לאחרים, ואל תיתנו לרשתות האלה להשפיע על הערך העצמי שלכם. במקום זה, תשקיעו את הזמן והאנרגיה שלכם בטיפוח הקשר האמיתי שיש לכם, ובבניית זיכרונות משותפים שמבוססים על חוויות אמיתיות ולא על תמונות מושלמות. אני מקווה שהסרטון הזה היה מועיל עבורכם ושתמצאו זוגיות טובה ובריאה בקרוב. אז אם אהבתם את הסרטון תלחצו על לייק ותשתפו אותו, ואל תשכחו להירשם לערוץ לעוד.